פרק ל"ב. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני בשנה העשירית לצדקיהו מלך יהודה, היא השנה 18 שנה לנבוכדרצר. ואז חיל מלך בבל צרים על ירושלים, וירמיהו הנביא היה חלו בחצר המטרה אשר בית מלך יהודה, אשר כלאו צדקיהו מלך יהודה לאמור, מדוע אתה ניבא לאמור, כה אמר אדוני, הנני נותן את העיר הזאת ביד מלך בבל ולכדה. וצדקיהו מלך יהודה לא ימלט מיד הכסדים, כי הנתון יינתן ביד מלך בבל, ודיבר פיו עם פיו, ועיניו את עיניו תראנה. ובבל יוליך את צדקיהו, ושם יהיה עד פוקדי אותו, נאום אדוני, כי תלחמו את הכסדים, לא תצליחו. ויאמר ירמיהו, היה דבר אדוני אלי לאמור, הנה חנמאל בן שלום דודך, בא אליך לאמור, קנה לך את שדי אשר בענתות, כי לך משפט הגאולה לקנות. ויבוא אלי חנמאל בן דודי, כי דבר אדוני אל חצר המטרה, ויאמר אלי, קנה נא את שדי אשר בענתות, אשר בארץ בנימין, כי לך משפט הירושה, ולך הגאולה, קנה לך. ואדע כי דבר אדוני הוא. ואקנה את השדה מאת חנמאל בן דודי אשר בענתות, ואשכלה לו את הכסף 7 שקלים ו10 הכסף. ואכתוב בספר ואחתום, ואעד עדים, ואשקול הכסף במאזניים. ואקח את ספר המקנה, את החתום המצווה והחוקים ואת הגלוי, ואתן את הספר המקנה אל ברוך בן נריה בן מחסיה לעיני חנמאל דודי ולעיני העדים הכותבים בספר המקנה, לעיני כל היהודים היושבים בחצר המטרה. ואצווה את ברוך לעיניהם לאמור, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, לקוח את הספרים האלה, את ספר המקנה הזה, ואת החתום, ואת ספר הגלוי הזה, ונתתם בכלי חרס, למען יעמדו ימים רבים. כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, עוד ייכנו בתים ושדות וכרמים בארץ הזאת. ואתפלל אל אדוני, אחרי תיתי את ספר המקנה אל ברוך בן נריה לאמור, אהה אדוני אלוהים, הנה אתה עשית את השמיים ואת הארץ, בכוחך הגדול ובזרועך הנטויה, לא ייפלא ממך כל דבר. עושה חסד לאלפים, ומשלם עוון אבות, אל חק ביניהם אחריהם, האל הגדול הגיבור, אדוני צבאות שמו. גדול העצה ורב העליליה, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו. אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים עד היום הזה, ובישראל ובאדם, ותעשה לך שם כיום הזה. ותוצא את עמך את ישראל מארץ מצרים, באותות ובמופתים, וביד חזקה ובאזרוע נטויה, ובמורה גדול. ותיתן להם את הארץ הזאת, אשר נשבעת לאבותם לתת להם, ארץ זבת חלב ודבש.
ויבואו ויירשו אותה, ולא שמעו בקולך ובתורתך לא הלכו, את כל אשר ציווית להם לעשות לא עשו, ותקרא אותם את כל הרעה הזאת. הנה הסוללות באו העיר ללוכדה, והעיר ניתנה ביד הכסדים הנלחמים עליה, מפני החרב והרעב והדבר, ואשר דיברת היה והנך רואה. ואתה אמרת אלי, אדוני אלוהים, קנה לך השדה בכסף והעד עדים, והעיר ניתנה ביד הכסדים. ויהי דבר אדוני אל ירמיהו לאמור, הנה אני אדוני אלוהי כל בשר, הממני יפלא כל דבר. לכן כה אמר אדוני, הנני נותן את העיר הזאת ביד הכסדים, וביד נבוכדרצר מלך בבל ולכדה. ובאו הכסדים הנלחמים על העיר הזאת, והציתו את העיר הזאת באש ושרפוה, ואת הבתים אשר כיתרו על גגותיהם לבעל, והסיחו נסכים לאלוהים אחרים, למען הכעיסני. כי היו בני ישראל ובני יהודה אך עושים הרע בעיני מן נעורותיהם, כי בני ישראל אך מכעיסים אותי במעשה ידיהם, נאום אדוני. כי על אפי ועל חמתי הייתה לי העיר הזאת למן היום אשר בנו אותה, ועד היום הזה להסירה מעל פניי. על כל רעת בני ישראל ובני יהודה אשר עשו להכעיסני, המה מלכיהם, שריהם, כהניהם ונביאיהם, ואיש יהודה ויושבי ירושלים. ויפנו אלי עורף ולא פנים, ולמד אותם השכם ולמד, ואינם שומעים לקחת מוסר. וישימו שיקוציהם בבית אשר נקרא שמי עליו לטמאו, ויבנו את במות הבעל אשר בגבן הינום, להעביר את בניהם ואת בנותיהם למולך, אשר לא ציוויתים ולא עלתה על ליבי לעשות התועבה הזאת למען החטאתי את יהודה. ועתה לכן כה אמר אדוני אלוהי ישראל אל העיר הזאת, אשר אתם אומרים ניתנה ביד מלך בבל בחרב וברעב ובדבר. הנני מקבצם מכל הארצות אשר הדחתים שם באפי ובחמתי ובקצף גדול, והשיבותים אל המקום הזה והושבתים לבטח. והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים. ונתתי להם לב אחד ודרך אחד, ליראה אותי כל הימים, לטוב להם ולבניהם אחריהם. וחרטתי להם ברית עולם, אשר לא אשוב מאחריהם, להטיבי אותם, ואת יראתי אתן בלבבם, לבלתי סור מעלי. וססתי עליהם להטיב אותם, ונטעתים בארץ הזאת באמת, בכל ליבי ובכל נפשי. כי כה אמר אדוני, כאשר הבאתי אל העם הזה את כל הרעה הגדולה הזאת, כן אנוכי מביא עליהם את כל הטובה אשר אנוכי דובר עליהם. ונקנה השדה בארץ הזאת, אשר אתם אומרים שממה היא, מעין אדם ובהמה, ניתנה ביד הכסדים. שדות בכסף יקנו, וחתום בספר, וחתום והעד עדים בארץ בנימין, ובסביבי ירושלים, ובערי יהודה, ובערי ההר, ובערי השפלה, ובערי הנגב, כי אשיב את שבותם, נאום אדוני.